מה ומה אגיד, רק אנחנו כמה שיודעים מה היה שם באמת בשעות האלה שדיברנו יחד במעבב. לא היה צריך לרחף, כי כל מילה שנאמרה הייתה אמת שאירה את הנשמה. לפעמים אני נזכר איך היינו כל השנים, לפעמים המחשבות באות ולא עוזבות אותי. יודע שהזמן את הריפוי יביא, ומודה על השנים שהייתי שותה ואולי גם קצת נביא. הזמן עושה שלא, והוא מזור לכל שכואב. אם לאלוהים לקח שישה ימים לברוא את כל שיש כאן, מי אני שאמר ואנסה לשנות את הכל, כי הכל קורה ממילא בתחושה כזו שכל דבר במקום. שמח להמשיך להתחיל מחדש את הכל, שמח להרגיש כמה אהבה יש עוד לגלות. והמתנות בדרך הן קורבות, מלאכים שמתגלים מתוך האנשים. לפעמים אני נזכר איך היינו כל השנים, לפעמים המחשבות באות ולא עוזבות אותי. מרגיש כבר איך הזמן את הריפוי מביא, שמח על הבחירה שבידי ועל כל מה שהעת מביא. הזמן עושה את שלו, והוא מזור לכל שכואב. אם לאלוהים לקח שישה ימים לברוא את כל שיש כאן, מי אני שאמר